נושי פז? הלו, שלום, גברת פז? היי, בעלך נושי נמצא? את נושי? אני מבין, תודה. שלום, נושי? אפשר לדבר עם נושי? מה? מה זאת אומרת נפטר? הסולן האגדי של רביעיית חמשוש נפטר אתמול ואף אחד לא התקן את זה בוויקי? סולן רביעיית חמשוש. זה לא? וואי, מזל. אני מתכוון, אני משתתף בצערכם. שלום. נושי פז, סולן רביעיית חמשוש? מה? היי, כן. שלום, נעים מאוד, קוראים לי קוקי. אני עיתונאי, ואני עושה כתבה על האנשים המצליחים ביותר שיצאו מלהקות צבאיות. אני עובד במשחטה. כן, אוקיי, אבל הקלידן שלכם, גרשום גרשונסקי... הלו? הלו? ניתק. נושי? מה? אתה ניתקת לי. אין לי מה לומר לך. רגע, תקשיב, תקשיב. אני שיקרתי מקודם. אני לא עיתונאי, אני פשוט... אני מפחד שהוא הולך לעשות משהו מסוכן למישהי. כן, זה נשמע כמו גרשום שאני מכיר. אתה מוכן בבקשה לענות לי על כמה שאלות? אני אתקשר כשאני אסיים לעבוד. יופי.